בדיוק מתי נרצחו הרוב, אבל יש קהילות שכתוב בהם יום הזיכרון, היי תשרי תשב, פה אין להם יום זיכרון. יש כאלו שהצליחו לעשות יום זיכרון. דיין אלמנות ואבי יתומים, אמצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה. שהוא פשוט בא לחפש את קברי אבותיו, התחיל קצת לחפור, כאילו, את המצבים, והוא מצא 400 טון. של הסבונים.